אחרי 15 שנה בפנסיון משפחתי זמיר בחוף דדו, פתחנו פנסיון נוסף לכל הלקוחות שלנו ולכל הלקוחות שצריכים גם באזור של הקריות ואזור הצפון יותר. אנחנו נמצאים בחוצות המפרץ, צמוד לכניסה לקריית חיים. יש פה כמעט 900 מטר מרובע, מחולק למתחמים. שמנו סככות ענקיות, כך שהכל מוצל, יש להם משחקים, יש להם מעבר לחצר נוספת כאן. 3 חצרות מרכזיים ואולם ראשי, יש לנו מתקני אג'יליטי בכל מקום, יש לנו מפעילים שמפעילים את הכלבים במשמרות בוקר, במשמרות ערב. הצוות שלנו מאוד מקצועי, מאוד ותיק, כמובן בהובלתו של בן. פנסיון נותן מענה לכל סוגי הכלבים, ויש לנו גם אולם של חדרים עם חדרים פרטיים, חדרים אישיים לכל כלב. חדרים, ואני מדגיש שהם חדרים והם לא כלובים, זה חדרים בסטנדרט אמריקאי. חדר מרווח, חדרים של 3.5 על 3. כמובן שיש את האוכל והשתייה של הכלבים. יש לכל חדר דרגש גבוה שאפשר להיות גם מתחתיו, גם מעליו עם מזרון, גם מיטה נמוכה לקטנים או לגדולים, גם מלונה למי שאוהב להסתתר, וכמובן יציאה החוצה לחצר פרטית שהוא יכול לשחק בו ביחד עם מפעיל 3 פעמים ביום. אני חושב שאם לא הייתה אהבה כזאת גדולה לכלבים, אז המקום הזה לא היה קיים. זה לא נקרא הנדסת אנוש, זה הנדסת כלב. ממש עשינו פה חושבים על כל דבר שיתאים לכלבים, שיהיה להם נעים, שיהיה להם מרחב, מרווח, מוצל, מאוברר בפנים, ממוזג אם צריך. ואנחנו עושים מה שאנחנו יכולים כדי שהכלבים גם יהיו בנופש בזמן שהבעלים בחופש. מוזמנים לבוא לבקר עם הכלב, עם המשפחה אם רוצים. תבואו, תתרשמו, תראו, תשאלו את כל השאלות הנכונות, ואם לא יתאים לכם, בשמחה.